זבוך עם דף יד, מייפטום סייאטי דשמי, דף טס ומדבייס, פיר שירס פינינטן. פבוסות הרזרי גיטין, שוור ציפה שתיים. הרזרי גיוון, איינר עוד גנים מן הקורם חטוס, ארנמטס שכטן זוקטר, דשחיטה ודזרם נשמו, או בדזריקה וזגי דזרם שפייטר, יצי דשחיטר, בשס שחיטה טרחטרוס. הדזריקה וזגי דזרם שפייטר זו זן שלא ילשמו. זו זן לשם מוילו לדיגמה. סיסיקושה עוד אוסיפוסיל, ידעו ידם צווי דייס. איתמר, שחוט עוד ישמו. לשחית יגיבי מסדף צזן, לשמו. או בבישס שחית עוד רגע טרחת, לזרוק דומה שלא ילשמו. רבי יוחנן אומר פסילו, ורשלו כשומר קשיירו, ווס דה טעמים. רבי יוחנן אומר פסילו, מחשבין מהוידה לאוידה, ויאלפינן ממחשב הספיגיל. מכן, טרחתנין, אוידה ששחיתה, הפסיל אוף דה אוידה פין דזריקה, בישס דה שחיתה. אין דמקור צדמיז, פין מחשב הספיגיל, וניינר שכת הקורם. אין הרטרחת, אז דה זריקה סדם זולזן, אין האנדר רצת, למושל מורגן, אם דף דחמחן דה זריקה סדם אנט, איז פוסיל דה קורם סיברת פיגיל, איז דזל בזכוכת לגבי מחשב שלא ילשמו, אז הרטרחת אוף דה קורם יץ, בשעס שחיתה, עד מגי התמחן זריקה סדם, לשם הצווי דה קורם, אידה סוכת פוסיל דו סיסדס רבי יוחנן. ורשלו כשומר, קשיירו, אין מחשבין מהוידה לאוידה ולא אלפין אין מחשב הספיגיל. מכן אישט טרחטן אין אין אוידה וסמיאל יצ אוף שחיתה בוס הרזח גאית זעם בדזריקה. יצ כנסתי טרחטן אוף שחיתה, נישט אוף דזריקה. יזווין דיים, תום עוד רגי טרחטה דזריקה וזן שלא לשמו, ידס קושר, אם מילן סנישט הרוס פין פיגיל פבוס, ועל פיגיל איז אנדרש. דורטן סנישט המחשובה מהוידה לאוידה, נורא מהוידה לאכילה. על זכם פין פיגיל לזנור בעזלך זכן ווס הזכוס מאסט. אפילו ווס דה מזבח בקים צייסט אוכת אסן. דה בליט ווס מבופט אוף דה מזבח, או דה איימירים ווס מפברנט אוף דה מזבח צייסט אוכת אסן. נור אוף הזכה זכן ווס מבופט דה בליט, או דה מפברנט דה איימירים, או דה מאסט דה פלייש, נור בדה מזשייך דה מחשוב אפין פיגיל. יזווינג דיים ומטרח בשס שחיטה. אז מגע את וופן דה בליט, או דה פברנט דה איימירים, או דה אסן דה פלייש, דה זכן תקה, כמן פסלנן בשס שחיטה, אובר פין אין אבוידה, אוף הצווייטה אבוידה, פין אבוידה פין שחיטה, תטרחת נבוס גאית זען, בדוילוכה, בדקבולה, בדזריקה, דייס איז נישט פויסל. ועוז די לטעמי, דזל במחלויקס מרבי יוחנן ריש לוקיש, אוי מכן זכר אוסלנן המחשוב בפין אין אבוידה, צי הצווייטה אבוידה, צי נישט, ידעו אוכת לגע בעין אבוס שכתה הבאיימה, אין הרטרחת הדזריקה וזען לשם אבוידה זורה. דאיתמר, השוכת עשה בעיימה על מנס לזרוק דומו לעבוד עסקוי חובים, אילאק תרחל בו לעבוד עסקוי חובים, דשחית אפינדי בעיימה ולא שכת מסדף ציזן, נורר טרחת, אז דזריק עשה דם, גייטר וורפם לשם עבוד עזורה, הקטור עשה אמירים, גייטר מקטרזן לשם עבוד עזורה, לגייט פברנן חלוק אפינדי בעיימה לשם עבוד עזורה, בייצ אלתר בדשחיתה, אינוב דשחיתה טרחתר עשה בית יוזם מסדף ציזן, דספוס רבי יוחנן אומר, אסירו, אין סי פוסיל, ועל מחשבין מהוידה לאוידה, אוי בזוידס, פוסיל, פשט ציזון, דו, פוסיל מיינט, אסי אוסר באנוה. אז היש, תקרוב יש אוידה זורה, מיתון השתנור מפינדה בעיימה. פבוס ולרלט, מחשבין מהוידה לאוידה, ואלפינן, חיץ מפנים. מילן צחרוס, דה בעיימה, ספוס מישך, תנדרוס מפינדה בייס המקדוש, ספוס מישך תפר אוף צימחן זריק הסדם, לשם אוידה זורה, לרלט מזחרוס, פין פנים. פין, אז הולכה באיימס וסמשך לשם הקורבן, הנה ואיניגין לבייס המקדוש. אז אוהבי דורטן, איז מויל, אז מטרחת אינאין אבוידה, הפוסה למחשוב ופצוויית אבוידה, אוכת לגבי אבוידה זורה, ואת אלפן, אוהבי וטרחתן, בשעס שחיטה ומשכת, אז דה זריקה גאית זן פאבוידה זורה, אידס אסרטוס באנויה, מזול נשכן הננום, פין די באיימה. ורשלו כשומר, מטרס. אפילו עוד גטרחת דזריקה סדם עוד דקטורס אמירים ודזן פרוידה זורה ורטניש דבעי מאוסר פבוס מחשבין אין מחשבין נאבוידה לאבוידה ולא אלפין אין חיץ מפנים הרלת מכן נשטרחתן אין אין נאבוידה ווס גאית זן בעצווה איתה אבוידה פספוס אלה מחשובה ועל מילה צריך נשטרוס זה אבוידה ווס ממך תנדרוס פין בייס המקדוש פרוידה זורה פין אבוידה ווס מתת אינה ואני גנה בייס המקדוש פין מחשב הספיגיל ועל מכן אישט עוזר חוסנן, עזך פין אינדרוסן, פין עזך פין אינה ואיניק, עזך פין אבוידה זורה, פין עזך פין קורבונס. אוי בזה אבוז אף ברנגן, למחלקס רבי יוחנן מתריש לוקיש, אוי מחשבים מהוידה לאבוידה, עוד אונישט, בצווי פלצר, אוכת בה קורבנין, אוכת בה לאבדי לאבוידה זורה.
אבו זחמטה כברנגן דזל במחלוקס רבי יוחנן מתרי שלוקיש, אוכת לגבי אבו דזור, אין אוכת לגבי קורבונס, שלא לשמו. דגמור רבי אשמינן בהו, סדוס חוסן גוירס יצריכה, רבי אשמינן בהו, תמוס ועוד גזוג יבואו למחלוקס רבי יוחנן מתרי שלוקיש לגבי אבו דזור, ולתר גזוג, תזדף כדו, זוג תרי שלוקיש, תקה, אז סיזניש פויסל, המחשוב, משס שחיתה נשפויסל, תומר טרחטר אוף זריקה, פבוס, ובאלט, אז אז בעבוד איזורי זה בכלל נשת אינדלך, זה נשת דוימה בכלל, צי פיגיל. ובעל דייסיז פנים, דה פיגיל, סיזין נבן נגנבס המקדוש, אין דייסיז חיץ, עבוד איזורי זה נדרוס מנבס המקדוש. איזה אפשר, אפילה אין דבס המקדוש, איז פויסל ממחשובה למחשובה, עזוב עם זית בפיגיל, מעבודה לעבודה, עובר, אין עבוד איזורי, איש פויסל מעבודה לעבודה. אין אפשר רבי יוחנן, בעקום את עומדת אנצי רבי יוחנן. אז תקה, סי יו פויסל, ובלדה סי יו אינדלך, צי מחשוב ופין פיגיל. והוא אמר היש לוקיש, דווקא בעבודה זורה, אבל פנים מפנים, אי ממוידלה לרבי יוחנן, לגבי המחשוב שלא לשמור, מודוסי זה עבודה פין פנים, את הרפשר יו מוידלה אנצי רבי יוחנן, מלארץ חוסרוס פין פיגיל, ודוסי אוכת העבודה פין פנים, העבודה פין לבייס המקדוש, אז שאת ורם פוסי להפעיל המחשוב בשעת שחיתה, וסות רחת עובדי זריקה, והיא אשמינן הוא, תום מגברים גם מחלוקס נור לגבי הקורבן, ותריקן זוג, אז דווקא בהוא, דווקא דו לגבי הקורבן, דווקא דו לגבי הקורבן. והוא קומה רבי יוחנן, סיפויסל פבוס ועל הקורבן, מחשוב שלא יהיה לשמו, מחשוב ספיגיל, סיז אינדלך, סיז דוימה, והגנם, אז לבי בפיגיל זה התמאז סייף, את המחשוב בסס שחיתה, אוף דה, זריקה, איזה זה בזך, אוכל לגבי שלא יהיה לשמוע בטלפן, המחשוב בדשחיתה אוף דה זריקה. אבל, בהי, לגבי אבוי דה זורה, ודסידים גרנצן אנדר זך, היי ממוי דלה לרש לוקיש, אפשר ללכן לזוג אז רבי יוחנן, את מסקלם למת רש לוקיש, עשיב את ניג'אם פוסיל ובלד, סידים גרנצן הצווה את זך, דסיז פנים, דסיז חיץ, איזה אפשר באבוי דה זורה ותניש וזם פוסיל, זאת אומרת, תרחת משס שחיתה, עד זריקה וזן, לשם אבוי דזורה, צריך ואינגנן אף מנזוג נאין, אז הקרינג זך אוכת לגבי אבוי דזורה, אין אוכת לגבי הקורם. כי הוא שרבדי מיומר, רבדי מייקימן, פינרצצו על ציבור ולא תרפצל, דהר לחזק מוסדות נגזיין, אין גיירת אין ארץ ישראל. מוסיב רביר מיה לסייה לרבי יוחנן, רביר מיה עוד גפרק תקשו ופרישלוקי, שנמדם אותו גבולת, ברינגן הרי, צידס רבי יוחנן, רבי אלה לסייה לרישלוקי, רבי אלה עוד גברינג תקשו ופרבי יוחנן, נמדם מגוון הרי, צי רישלוקי. רבי ירמיה לסייה לרבי יוחנן, ווסי גוויין דראי אפין רבי ירמיה את דברי רבי יוחנן, אז מכן יום אחד שבזן מעבודה לעבודה, אז אוי בשעס שחיתה עוד מגטרח, אז הזריקה את זן שלא לשמוע את הספוסיל, בין תרשי נסבורי, כלבו חוימר, הימה במוקם שאימו מררי נשוח את חיצי זמן אוי שהיא כושר, שוחת או אמנס לזרוק דום אוי חיצי זמן אוי פוסיל, מה לגבי פיגיל? דוס בעצם מייכן אוף המחשוב הוא עושים מפגל הקורם, הוא עושים מתאב דה קורם. הכהן שחץ הקורם, אינרטרח בשעת שחיתה, אוף דה זריקה, השיגה את זן חיצי זמנוי. מגעת ואופן דה בליט, אינרצת פוס מדור דמות שנשבע אופן דה בליט פן דה קורם. אין ספוסיל. תום אבל תרגיטרחת, אז דה שחיתה את זן שלוי בזמנוי. את עושה שפס לנן, פבוס, ולפועל, שכתרוס בזמנוי, דסו סטרחת דשחית את זן שלו בזמנוי, אין זן מסים מזמחי החפקרת, דסניש פויסל דקום, אובר פורט, תומר טרחתר אוף דזריקס וזן שלו בזמנוי דספוסיל, אוי בזוי, שלא יהיה לשמוע, אוכל בשעס שחיתה איזמואל דמחשובה, ונאנה שכת, תינר טרחתר דקום חטוס וזן לשם אוילו, ואתוס פוסיל, איז כל שכן מנר טרחת, בדצת פין דשחית אוף דזריקה, עבדת אף זן פוסיל, מוקם שאימו מררי נשוחת שלא לשמוי פוסיל אוף דשחיתה הליינס, שוחת או אמנס לזרוק דומה שלא לשמוי, אין הדין שיהיה פוסיל, עבד הדמות דף וזן פוסיל. מה דוח בפיגיל, אז אמן שטרחת בשעס שחיתה, אז דזריקה גייד זן שלא בזמנוי, ידס פוסיל, אפיל לתומר ולתרגיטרחת דשחיתה וזן שלא בזמנוי ולתסגמיין כושר, כל שכאין בשלא לשמוי, אז מנטרחת בשעס שחיתה אוף דזריקה וזן פוסיל, עבד הדף וזן פוסיל, אבל ונטרחת עובדי שחיתה שלא לשמוע את זכוכת פוסיל, אז לא יהיה כל שכן.
אחרי גדי גמור, המסקי פלורו וברא אליי, הוא זה גלח צי, מחשב אסחיץ לזמנוי, זה מחשב אסחילוי לשמו, חיץ לזמן על הסחמר ארבר, הסחמר חומר, ויבלט, אז בוז גישי צמסוף מדי פלייש פין דקורם, איינבוס אסטוס, זמן משחי אבקורס, לאימס דאם, הפלייש פין הקורם, זאת אומרת גישוכן שלוי לשמו, אפילו סיברת פוסיל עובר איינבוס אסטוס, אז נשאר חי אבקורס, אם זה אפשר ויבלט, אז פיגליז, אז זוי חומר, וגדיים, תומר טרחת מן המחשוב אוף דזריקה, בשעס שחיתה, את הזן פוסיל. דוסי דשאלה, מה לחית לזמן או שכן קורס? אלו מרו וברא אליי, עצבה יתרה אצל רבי יוחנון, פבוס טקה, את יו קנן פויסל זן ממחשובה למחשובה. וחקו אומר, אם המוקם שאימו מררי נשוח את חיץ למקוי מוי, שהיא קושר, היינה בשעס שחית את רחטר, אז הרביל שכן חיץ למקוי מוי, אבל בפויל שכתר זמים קוי מוי. את עבדי נשתל פנדי מחשובה עוד עדי ספוסוס לוק, אז השכתר שלה במקוי מוי, אז זול פס לנן, אבל בפויל שכתר סיוע במקוי מוי. אף על פי חיין, תומז לוקטר בשעס שחיתה, שוחת אל מנס לזרוק דומו חיץ למקוי מוי, דס פוסיל. טוב, בשעס שחיתה זוקטר, אז דה זריקה גאי זן, חיץ למקוי מוי, דס יו פוסיל. אבל בפויל יצא נוח נשדה זריקה. אז כן הפס לנן במחשב אסחיץ למקוי מוי, דה זריקה. יזוי בזוי. מוקוים שאימו מררי נשוחת שלא לשמוי שאי פוסיל, שחוית על מנס לזרוק דומה שלא לשמוי אין הדין שאי פוסיל, איזווד בדיניאפין שלא לשמוי, וסתומר תרשכתן שלא לשמוי, תזם פוסיל, איזווד תומר תרשכתן על מנס דזריק איזו זן שלא לשמוי, אבל לדפס זן פוסיל. שחק תבדן בגמור איך תעקשה, מסקיף לא רבשי, מה לחיץ לי מקוימוי שכנועג בכל הזבוכים, מחשוב אבוס המנץ' טרחת, אז שחיתי וזן חיץ לי מקוימוי, על הזבוכים, מזמן שכתן, אין זה הרי פלץ, אין דה צוף נזאת פין דה אזורי. אז על כל פונים ידע ריינה בזן פלץ. עובר, לאים אסדם המחשובה שלא לשמוי, פסלת נשתעה לקורבונס. נור קורבן חת, עושן קורבן פסח. אוי בזוי בוסיס מר חומיר, המחשובה חיצל מקוי מוי. איז אפשר ואין דיים, איז ספויסל, אוכל בשעס שחיתת, המחשובה בוסר טרחת, עובד שעס זריקה. לאים אסדם, שלא לשמוע, ווסי פסלת נור צווי קורבונס, אפשר דם מוצאת נשתי אלף נדייס בוסר טרחת בשעס שחיתת, ווסי גאי זן בשעס זריקה. מה לחיץ למקוי מוי שכן נויג בכל הזבוכים? תמר בשלא לשמוי שאינו נויג אלא בפסח וחטוס. זך נויג, דה מחשוב שלא לשמוי נו בצווי קורבונס, עד אפשר אינגדם לססח גרינגר, אתה כנשכנן אלפנה מחשוב וסטרח בשעס שחיתה, אוף דה זריקה. יזוגת כדגמור הצווי תה, האנדרי ראיה, פעדיברי רבי יוחנון, אלו מרבה שיוכה כאומר, עד ראיה איז פין האנדרי לימיד פין מחשבס, שיני בלים. אימה במוקם שאימומר, הרי נשוחת לשם פלויני, שהיא קושר. ווסת זן, תאמר, איינר שכת הקורבן, פין ראיווין, לשם שימן. את סניג'ם פוסיל. דאינציגי אבוידה, ווסיס פויסל, ומשכת לשם הצווייטן, איז נור דזריק הסדם. אפילה ווסמיזוקת בשחיתה, איזדו הפסיל בשיני בלים, סימן את הדשחית הזולזן לשם הדזריק הזולזן בשיני בלים. פשוט, הרזות יחשכת יץ, על מנס הדזריק וזן, בשיני בעלים, דמוצילס פוסיל. או בתום הזוג תרחשך תיאצה דשחית את הולזן בשיני בעלים, דמוצילס ניש פוסיל. אז מה בשיני בעלים? אז ונמן שכת הקורם, אין הזוג תרחשך תוס לשם הצווייטן, דס ניש פוסיל. או בתום הזוג תרחשך תדזריק את הולזן לשם הצווייטן, דס פוסיל, כל שכן בשלוי לשמו. אז התרח בשעס שחיתה, הדשחית וזן שלוי לשמו, עבד את תום ותרח בשעס שחיתה, דזריק את הולזן שלוי לשמו, דף הזכר זן פוסיל. מוקוים, שאימו מר, הרי נשויכת שלא ילישמון שהיא פוסיל אפילו ונטרחת ודשחית העליינס, איז שוחת על מנס נזרק דומן שלא ילישמון, אין יודעין שיהיה פוסיל, אז תומר שכתר, אז דזריק איזו זן שלא ילישמו, ידף עבד איזן, אז זול פסלן דה קורם, איתה כדוס דרה יצר רבי יחונון, אז מכן מחשב זן מהווי דס השחיתה, להווי דס הזריקה, אז תומר טרחתר בשעה שחיתה, אז רגע את מח נזריק הסדם שלא ילישמו, פסל תסוחת דה קורם. מיז דוי גוון דה ראי אצל רבי יוחנן. אז יגעת מן הריבר אצל ראי אפצי ראי שלוקי, שוסר אלת מכן נישט מחשב זן, מהווי דה פין שחיתה, זה דה הווי דה פין זריקה, תומר בשעס שחיתה את הטרחתן, אז דה זריקה גאית זן שלא ילישמו, את הסני זן פוסיל. והיא דה ראי, רבי אלה לסייה לראי שלוקיש. לא איתו אמר בזריקה, ותאיסה בקל וחוי, מרמי בי נאיה, משחיתה וקבולה. סדחדו, פיר הוויידס, מודוס מחת דה קורבן. ארשת זכי דה שחיתה וסמישכת, שפטר ומבקים דה בליט בה דה מזרק ודה קיילה, שפטר ומינם תסי דה מזבייך, שפטר ומברף דה בליט אוף דה מזבייך. ידע אין אפן די אפיר, ידוע אקסטר אלימיד, אין דף דלד, וסדורת נזית מן הסדף זן לשמו.
Fragt sich Aschale, wuss fehlt aus der extra Limit zu jeder eine von der Avoides? So wird gewinn genick, soll stein der Limit beschritte, in Bakabule, in dem uns mit sich auszunehmen, von der zwei, also so wie dort darf sein Lischmoy, auch bazrike darf sein Lischmoy. Wieso? Ist Rashi מסביר. מה שחיתה שקשיירו בזר פסילו בשלוי לשמו? מה דרך שחיתה? זה סך הגרינגר אבוי דפין זריקה. אבל מכן דוח נישת הכהן. ניש דווקא הכהן דף שכתן. איזה את מהשחיתה זה גרינגר אבוי דה. אינפורט. תומס יגוון שלוי לשמו את הספוסיל. אז כל שכן בזריקה וסמר חומר. אז תומס וזן שלוי לשמו וזן פוסיל. אז תזונג בסדר. שחיתה נישת הזו הגרינג. אבל שחיתה... בקורב פייסך ידוע אקסטרה הלוכה וסינור בשחית אידס פויסל ווס תומר שכת מן הקורב פסח פעזור לכם מן שמוסכן אין נשתעס מן הקורב פסח ועל זה היום נשכן ציינר עוד אבל זה אין שווח איז דמו צטוור אין דקורב פוסיל אבל נור בשחית תומר סביב זם בזריקה או הילוכה קבולה אצס נשפס לנן דקורב פסח זאת מן השחית איז מרחו מפנן דרי אבוידס איזה בזוי, ואין דם אפשר לספויס לתומסי שלא לשמו, יבוא בזריקה וסנישתו דרך אמרה ואפשר את ניזם פוסל בשלא לשמו, וזה גמור, אה בזוי, קבולה תרחיח, את מזכרוס מפין קבולה, וסדורטן איזוך את ניש פויסל בקורם פסח שלא לשם אוכלוב, אין פורטי דורטן פוסל שלא לשמו, איזה בזוי, כמזכרוס לנן זריקה ונשחיתה עם קבולה ציזרמן. למעשה קימטוס, אז דייסוס ידוע אקסטר אלימיד, אז דזריקה דו זן לשמו, איז איבריג. מדף אז ישתום. יפרוס תקויות מיוס גישרים. דסבציז דוסלונן די הלוך. למה יחסה? כוסב רחמונה. לא אמר דין מחשבין מהאבוידה לאבוידה. כדי צינזון. אז ונדיאלס בשחיתה, כסל ישטרחתן, אז דזריקה וזן שלא ילשמו. ועל דזריקה דו האקסטר לימיד אוף זריקה. אוף דשלא ילשמו פין זריקה. כדי צינזון. אז נו בשס זריקה סדם, כמן טרחתן, אז וזן שלא ילשמו. פרק די גמורה, מסקיף לא רב פופה, ודיל מפקרת, ודיל מדה מחשבין מהאבוידה לאבוידה, אפשרת מנזונג, אז דייסו שתה את האקסטרה לימיד. בא, זריק הסדם, אז סיזונג, אז יו, סיבת יו אלפן, אז זוי ארביז, המחשוב שלא לשמוע בזריקה, אז אפילו תומת מטרחתן, בשעס שחיתה דזריק את זן שלא לשמוע, את הסוכת פסלנן, ואיגדם דו האקסטרה לימיד אפשר בזריקה, זה גמור עיניים. אבל אם כן, לישתו יקרו מיני וטייסו מכלבוכו עם הדרבשי. אוי בזוי, פייל בכלל נשתוס האקסטר אלימיד. כדי ציזוג אז מחשבין מהאבוידה לאבוידה, איפה נשתו מהאקסטר פוסיק? וכן זה חסוס לנו פי נקל בוחם ממוסמות גלנט בדברי רבשי, פצצי נשיר אספרדם, סולנט סרוס פי נשיני בעלים. אז מה שיני בעלים? אז משכת הקורם פי נראיבין לשם שימוין. ידס ניש פויסל, נוט אומר שכת מן הדה זריקה וזן לשם שימן ידס פויסל. אז כל שכן מחשוב שלא לשמוי, וזה שחית איז מויל תומר טרחת משלא לשמוי צוספס לנן. אז כל שכן תומר טרחת בשעת שחית אוף דזריקה, אז עבד אבד זן, צוסמויל זן כדאי ציפס לנן. אז בזוי, איז פלט נשתוס האקסטר לימיד כדאי צזונג מחשבין מהאבוידה לאבוידה, אז זה עול אקסטר שתיים בזריקה, אז ידב זן לשמו. איז דייסוס שתיים תיו האקסטר פוסיק, סיביל מיז... אוסלו נתקה, אז אין מחש ממעבוידה לעבוידה, עשיתה כנישת מויל די מחשוב ממעבוידה לעבוידה. ואידוך, איזגית פרש לוקיש, ועושה אין ספר עובדים רבי יוחנן, ועושה רעל, תקה, אז מחש ממעבוידה לעבוידה, ועבוד אף מתקמו מהאקסטר אלימיד, בא זריק הסדם, אז דו זן לשמו. כן, זוכס אוסלו נפינה צד השובה, פין קבולה, מית שחיתה, אין פרד גמורה, נאין. פוריך אוכה, מכן אופרינג די צד השובה, פין שחיתה מתקבולה. אבל מה לאנוך שכן תאין אין צופוין, תאין אין צופוין. אוכת שחיתה, אין אוכת קבולה סדם, מזמנתין בלצופן זאת פין דעזורה. אם אז די זריק הסדם, תתמניש בלצופן זאת פין דעזורה, מברף תוסוף די מזבח. נוח הזך, וישנו בחתו איס הפנימי אויס. שחיתה מתקבולה סדם, תתמן באל סורט מקורבונס. אוכת בה דקורבונס חטוס, וסמילה כתרן דבלית, אינה וייניגן די אייכול, עוד רינה קודש הקודושים. לאם אז די, זריק הסדם עובדי מזבח החיצוין, תתמן נור, בה, כחתו איס החיצוין יויס. איז ווס איזמר ארב, שחיתה מתקבולה, ווסדוס תתמן באל לקורבונס. אין זריק איז וייניגר ארב, ויבאל דמיתית איס נור, בחתו איס החיצוין יס, אין קורבונס חיצוין יס. זה בזוי, כמה נשלן על הזביבלדת בשחית המתקבולה, איז דו אלימיד, אז דו זן לשמו, איז אוכת זריקה דו זן לשמו, אבל זריקה איז מרגרינג, אבל זריקה אינור דו, בדקרבונס פוס מי איז מקריב אין דרוסן, סמילוסטס אין דרוסן, מי ברקצס אשתרן אין וייניק אין דה אייכול עודר אין קודש הקודושים. זה אינדם, כמה זכניש תרוס לנן פין דה
צד השווה, בזמנו מהאקסטר לימיד, תקה בזריקה כדי שזה חוס לננפין דהים, אז הזריקה מיזן לשמו. רגלי גמור ואידוך. וו, סטנט פנרי שלוקיש, פבוז אף מתקום, פבוז זוג תרס דלימיד בזריקה, איזוף צילנן, אז אין מחשבין מהוויד אל הוויד, מדף אז דחוב, אז בזריקה, דף זן, המחשוב ולשמו, ומכן אז דח נשתוס לננפין לצד השווה, אבל מפרק תס דחוב, אז מה לצד השווה שבוהם, אז איזה נן דווקא בצופו עם פינדה הזורה, אין דווקא בחטואס, זזן הנוכת בחטואס הפנימיוס, אם אז דם זריקה נשתו בצופו עם הזורה, נשתייך בחטואס הפנימיוס, ודגמורה, אשתה מי יהיה בשלומין קיימין, הרי שלוק יש טנטפרן, אז בפועל, וי שתהי דה מקוירס עובדים, אז דה אלה אבוי דה דף זן לשמו, שתהי דה בקורבן שלומים. בקורבן שלומים תקה, איז נישט חטוי ספנימי הסדר שתה זך, סירי צחוב שלומים, שיש כאן חטוס, ושלומים נשתו כאן עזה זך, אז מבח נישט דה בליט אוף דה מזבח החיצוני, זה בזוי קבול לשחית אין זריקה, אלה אבוי דה סטיטמן, אין דרוס נישט אין הווייניק, אין אוכת, סינישט אין יפין חטו אסנור שלומים, אין אוכת אין יפין צופן גאית הרובדו, ורש ברנגדו, אז לגבי קורבונס שלומים, סיפלת נשתוס את הולדם בלי צופן פין דאזורי, קורבן שלומים מי זה שברן גישוכתן בלי צופן זאת פין דאזורי. איתמר, שחוטה לשמו, לזרוק דומו שלא לשמו, לזל בנידון מוסבדי מגוון המחלויקס רבי יוחנן מתרש לוקי, שידוח את המחלויקס וישן רב נחמן מית רבי. רב נחמן אומר פסילו, רב אומר קשיירו. למעשה רבי עושות מכשיר גוויין, עוד צמצוף מועדי גוויין של רב נחמן עושות גיפסלט, והוד הרבה רבי לגבי רב נחמן, מכל וכל מרד הרב אשי, עוד צריך תק זך גנימן, תק אום גנימן תק דקל וכל מרד רב אשי, ועושמות גיברי נגדו, שירה פצחון רב אשי, אלו מהרב אשי יוחקו מהר, אז דורת נוטרגלנט דקל וכל מרד. פין שיני בעלים, אז זה ביבר שיני בעלים, תומר בשעס שחיטה, תרטרחנוב די שחיטה, זו זם פעצווה את המנש, וסיניש דה בעלי בוסמן דה קורם, תסניש זם פוסין, נור תומר תרחתר עד הזריקה וזם פעצווה את המנש, בשעס שחיטה, תרחתר עד הזריקה וזם פעצווה את המנש, נור דמוץ איזה ספוסיל. אז כל שכן, נחשב שלא לשמור בוס אלף תוכת אוף די שחיטה בשעס שחיטה, עבד איזה לוס אלפן אוף די זריקה בשעס שחיטה, איזה מגדם, תקי אותו זך, תורסום גנימם, אז שכן יו אלף המחשוב ומאבוידה לאבוידה. ודמי שנות מגילרנט, אז אלה קורבונס, בסמות ותגישכתן שלא לשמו, אידס קושר, נורדה בעלים, דברינג נצווה את הקורבן, שלא יהיו לי לבעלים לשם חויבו, חיץ ונצווה קורבונס. פסח מית חטוס, רבלזר להקצי אושום. פריג די גמורה, וידה מקופן רבלזר, ותרגזוק בדמי שנה, אז ויבלד אז אוכת אושום, ברינקמן ואינגה פסחת וסמוד גזינדיקט, אינו אוכת חטוס, ברינקמן אופחת וסמוד גזינדיקט, ידע אינו אופיינדר הזכן, ובעל כל פונים בידי זינן אינדלך, בידי זינן דוימה, אז קימן אופה, אז אפוס המנשת גזינדיקט. זה בזוי, אז זה בחטוס, איז תומס ישלו לשמוע איז פוסיל, זה בלך באושום, תומס ישלו לשמוע איז פוסיל. יצ ברינק דגמורה ברייסה, וס ברייטר דגנץ העניין מר. תני אומר רבי אליעזר, חטוס בו על חטא, ואושום בו על חטא. ביידי קים מדי חוף החט, ידיים זן החטויים, מתזן ברחו ובאיזר השם בדי המשך, או בעל כל פונים, וכי חטויים, או בעל כל פונים, ביידי קים מבין כפשיד עין הווירס, יזמה, חטוס, שלא לשמו פסילו, אף הוא שם שלא לשמו פוסיל. אז רבי בחטוס, שלא לשמו, אילס פוסלינגנץ נוחת בא הוא שם. אומר לרבי ישיעה, ווס גלחס תצאי, קורבן הוא שם צי קורבן חטוס, קורבן חטוס זה סך ארבע אופן קורבן הוא שם, מה לחטוס? אם אומרתו בחטוס שכן דומו למעלו, ואי סביב אופמן דבליט פין דקורבן חטוס? אוף דה אויבר שתחי לי כפין דמזבייך. אתה אומר באושום, אז דה זריק הסדם, יו, באושום דה זריק הסדם, מחמן אינטן, שכתות גוון אוף דמזבייך, את מונסיטיילט, מתעזה רויטה שטריק, זאת גייסן חיטה סיקרו. in der interste heilig dort und mir gemacht der zrika sadam wird geworfen der blit von kimat alle korbunes in och der usham hat mir dort geworfen sam blit aber immer dem kom khatos wenn er psa extra platz bei der overste heilig von dem isbach ist aber so kom khatos ist mehr arb ist efshar wegen dem khatos der moschach mir soll lishmo et zan pusil sie kann ich tigig lichen sie korban usham Omar Rabbi Eliezer, der Jesus im Wurf der Blit Oven, das ist גוירם, אז הקורבן זול ורן פוסיל בשלו לשמוי, פבוס, פסח, איזוכת פוסיל את המתחמן שלו לשמוי בדשחיתה,
אפילו דזריק הסדם ואופן יש דורט נויבן קום פסח ואופן דבליט אבים ואופן דבליט פינאלי קורבונס ואופן דסינטן פינדחית הסיקרו ודאינטר שתחלי פינם מזבח פסח יוכיח שדומוי למטו ושחוטה שלא לשמוי פוסיל וסטיין יש דוס דסיבם אז השחיטה שלא לשמוי דף פסלנן דקורבן ולמדית אז קורבן פסח ואופן יש דבליט אויבן אינפורט במחשוב שלא לשמוי ועברת פוסיל דקורבן פסח אומר, לא רבי יאשיה, בסדר, קורבן פסח עוד הצווית, זך וסימר ארב. מה לפסח שכן זמן עיקוביה? צדו האקסטר הצטוס מדף ברינגן קורבן פסח. לאם אז דמקום אושום, נשתו כאן אקסטר הצטוס מדף ברינגן קורבן אושום, איז קורבן אושום וייניגר ארב, פין קורבן חטוס. נור דה ארבי קורבן, אז אבי קורבן, איזמר ארב פין קורבן פסח. דווקא זה ארבי קורבן, אז אבי קורבן פסח. וסות האקסטר הצט ומדף אז ברינגן, איז וינגדם תק את המשך מנס שלו לשמוע את הספוסיל. אובה בקורבן אושום. וזה זווי ניגרר, אפשר דף מניש פסלן לנזק קורבן וסמוד גישוכן שלא לשמוי. אומר לרב אליעזר, חטוס תריכיה, ווז, דייס אז הקורבן פסח זמן עיקוביה, דייס אידה סיבה, אז תום השכמן שלא לשמוי איז פוסיל, בקורבן חטוס דוחת זמן איניש קוביה, מכן אז ברנגן ון מביל, אינפורט איזה פוסיל תום השכמן שלא לשמוי. אומר לרבי ישיה, חויזרני חולילו, מתגן צצת וטר דריין דזל בעניין, יכבל דרזוג איך דרו פרינג פבוס קורבן חטוס איז נישט איך דרו פרינג פבוס קורבן חטוס איז מר ארב פינו שום אתם מזוג נאים בקורבן פסח איז אוכד עוד נשתו דה חימרי אינפורט איז פוסל שלו לשמוע ואתם ברינג אין החימר בקורבן פסח אתם מזוג אוכד בחטוס איז נשתו דה חימרי אינפורט שכת מינוס שלו לשמוע איז פוסל מבלב תגן קצת מדזל בעניין לא מתה כזיין אין פשטיין אז קורבן אושום מזווייניגר פין חטוס ומסווייניגר פין פסח. בלת דגמור הפרינג, פבוס ציט מניש כאן צד השווי שבועי נעזב אמיתית על המול ונצידו אחים רדוי נחים רדוי, נהיה דיין אותה צווי את החימרי. אבל על כל פונים, חוזה רבי אליעזר ודונו ידין אחר. רבי אליעזר, איזושהי סיבת מזם בדהם שכו, אבל על כל פונים רבי אליעזר עוד אונגנים את הכדס בור פין רבי אישייה, הנה רוצה חוס גדם תפינה אנדרי פלט, פבוס קורבן אושום דו זן גלח, צי קורבן חטוס. חטוס נאמר בו היא בשחיתה. מקום חטוס שתי דבורת אי, עבור דפני שחיתה, ידוז זוקט, אז אי לשמו, כשיירו שלא לשמו פסילו. אז דווקא לשמו את זה כשיירו שלא לשמו בתסינגן צנפוסיל. מקום פסח דזל בזך, פסח נמר בו היא בזוויחה, בדעבור דפני שחיתה, שתי דות נאוכה דבורת היא, למפ מזכר רוס מנדהם, היא לשמו אי כושר שלא לשמו אי פוסיל. זה בזוי, אף אושום, נמר בו היא, דבורת אי, ורד ישיר מוכת בדי קום, איזה סגלח, ציקור מחטוס, מתקור בן פסח, אין סידב זן לשמו כושר שלא לשמו פוסיל. אי לשמו אי כושר שלא לשמו אי פוסיל. איזה בנגדם, גלח איך ציקור בנו שם, ציקור בן פסח. אומר לרבי ישיה, לא מרזה חביס לארנטיף נינדן סבור, לא מרזה חביס למסבוינן זן לבודיוס גזוקט. חטוס נאמר בו אי בשחיתה, אביס גזו גיבור, דבורתי בקור מחטוס. גיזו גיבור בדעבוי דפין שחיתה, דשחיתה דבזן היס, דבזן לשמו, סגרך, תום הסגמן שלו לשמו איז פוסיל. אבי גיזו גיבור דבורת היא בקורבן פסח, פסח נאמר בוי היא בזוויחה, בדשחיתה גישתן דבורת היא, אבל דשחיתה מיזן לשמו, אין תום הסגמן שלו לשמו איז פוסיל. אבי שתהד באו שום דבורת היא. יובה, פסח היא לשמו כושר שלו לשמו פוסיל, אבל הוא שום. לא נאמר בו יאלו לאחר הכתור עשי מירים. נוח במיפברן, תחלוק אם פידה קורבן, וסמילה כתוב די מזבייך. די יעבוד די. תום באמת נשמחנו בכלל הכתור עשי מירים. בייס ווס, זה גיוון הקורבן, וזה די המירים, זה נית מגיבון. זה פלוירים גיבון, מות נשמע כתור גיוון די המירים. זה קורבן וזם פוסל? נאים. היו, סידוע סבור את זוג, אז דורת זוג דתור, אז דווקא לשמוע איז כושר שלא לשמוע פוסיל, דגן צאי מירים, תום המות נשגיתי נזבחה נש פוסיל, אז עבד נשת מעקב דו לשמוע, דו סוג רבי ישיה. עובר בפסח, ויגישתן אל אחר הכתור עשי מירים, ויהי עצמו שלא יקטרי אמיר אוף כושר, תום המות נשמע כתורי מהם בכלל די אמירים לספורט כושר, אז עבד נשת מעקב דו סוזן דווקא לשמוע, דבורת היא, וסגזו גבורם בכתור עשי מירים, אז עבד נשת אוף תזוג עשי מיזן לשמוע. אומר לרבי אליעזר, ביסגירכת, תקן איש פינדו כמזה חוסן הנזו שום דו זן גלח ציחטוס, מלון תסרוס פינה הקש. הקש הוא שנזח וסביקד אישת אופפריגן, אבל מנסישתה את העין זך, למצווה את הזך, אינסיברת מזוג תסיד זזל בזך, דורך ההקש, זה אפילו אתה אומר מכנס אופפריגן, פריק מינוס נשתוב. זה עזוב ידתר אותו בפרש גשריב, אז זה אוזן הזוי. אומר רבי אליעזר, אומר לרבי אליעזר, הרי יוימר כחטוס כאושום, שתה תזמן, ההקש.
אוי וזוי, מה חטוס שלא לשמוי פוסיל, אפו שם שלא לשמוי פוסיל, אז זה בקור מחטוס, אתה אומר, אתם נגישוכן שלא לשמוי את זני גנצן פוסיל, אוכל בקור מושום, אתה אומר, שלא לשמוי את זני גנצן פוסיל. נדעו את האקדמיקור צורה בלזר, אז אושום שנשחת שלא לשמוי, יזוי וחטוס עם פסח, אז זה בזני גנצן פוסיל. שמוד נזח. אומר לו רבי הישיה, אומר לו רבי הישיה, חויזרני חולילו. תזח. ganz sich as bis dort nicht gesehen as sach as mir bringt as wie sich rosenen korban usom fin khatos zug mena khatos khatos ot psa extra khimre vosot nicht ba kom pesach zug aber seder de ze khimre nishtu ba kom pesach im fort it es shlo lishma pusil na pesach do zwei khimre und bei de khimre nishtu ba khatos בסדר, בחטוס ידוע צווית חימרי, או בדרך חימרי נשתו בפסח, בסדר, בפסח ידוע צווית חימרי, חוזרה ניחולילו, בדרך כלל ידועים גנץ נאנדר רווג בידי צידו אוכל ננדסור ציגיה, בדרך כלל יבוא זוקמן, זוק תזוי. לא מזכר אוסלנן קורבן אושום, פי קורבן חטוס, אז זה בקורבן חטוס שלא לשמוע פוסיל, זה בדרך בקורבן אושום ותזם פוסיל. אז תפריג, נא, קורבן חטוס? סך ארבר, פבוז, ויבלת זה מבוב דבלית, פאויבר שתחי לי כנדי מזבח. דסי דסיבה שלא לשמוע איס פוסיל, בקורם פסח יזוכת שלא לשמוע פוסיל, אפילו אם ווף דבליט בא אינטר שתחי להיגבד המזבח, קורם פסח אותה צווה הייתם מעלה, קורם פסח ווף מדבליט, קורם פסח עם המקריב דווקא באקסטר רצת, בידה לדניסן, אבל קורם מושום נישט, בסדר, אבל קורם חטוס אוכת נישט, אם פורט מחמן זריק הסדם, אם פורט זייטמן, אז אתם עוד מנגישוכת שלא לשמוע את הזם פוסיל, איז נישט דסיבה פין, אז מבוף דבליט אויך, מחת את זה שלא לשמוע זלזן פוסיל, אין איש דה סיבה. אז סיוטה כביס די גצת, די אשמחת את זלזן שלא לשמוע פוסיל. איז נורבוס, בית איזה נקור בונס, קודושי קודושים, איתו אמרת מנגישות שלא לשמוע דס פוסיל. איזה בזוי, לחזר לנוח את קור מושום דזל בזך. אז הייתי איתמם בדרך כלל, לצד השובה. פבו זו זוג סתם חזרה נחולילו לפרק סוסופ, אין רבי ידע פרק נעצבה את הלימיד, עוד הוא זהר השני לימיד באמס. אין פדי גימור, איך עוד המס בזן. מה לצד, משבעיקה למפרח, או, ולעדר דינה, ולא יסמי מהצד, לא מתה כזוג, וחוזר הדין, לא איזה ראי זה כראי זה, אז ידע מה לעוד, עידו בעצבה את תבוסים שתו די מעלה, אם מצחוס לנו, אם בא את זה זמן, אין צד גמורה, משבעיקה למפרח, וכן אופפרינג די צד השוב, עושים זו מפרד מס בגבין. מה לצד השוב יש לבוין, שכן יש בוין צד קורס, ביידה, סייקום חטוס, סייקום פסח, או מצד קורס, סידו פסגביסים את זאת וס מדרף מדורת מברנגן הקור... ואת זן גשטרופת באוינש פין קורס. קור מחטוס. רוב זך וס מברנגת הקור מחטוס ונסיגוין דהווי רבי שויגג, תומן ואת מן גזינדיקט במייזיד, ואת מגיוון... ואת מגיע דשטרופת פין קורס, ואת מגיוון מחייב קורס. זה בזוי, אינדם דסמר ארב פין אושום, באו שום נשתו כאן קורס. קור מפסח דזל בזך. תומר, איינה, אתם נשת גגליסט צברנגן הקור מפסח. קורם פסח, אין עושה נשבות ברנגה קורם פסח, הרי גוון טוער, הרי נשגוון אין אבטה והגנות נשגוונגה קורם פסח, תרזן חייף קורס, וספשט הדיביס נשת, דף ברנגה קורם פסח, שכל חוך מסדו. איזה אוכת קורם חטוס, אוכת קורם פסח, זה נגור ארב, ועל סידו דורת נפצצת קורס, באו שום, זיך דו זיך דורת, נשתו כאן קורס, נשתו עד הזך קורס דורת, לססח וגרינגר, אפשר בהקדם שלא לשמוע את זן, את זן קושר, אפשר בהקדם שלא לשמוע את זן קושר. דו זוג תודו. שכן יש בוהם, מה לצד השוב של בוהם? שכן יש להם קצת קורס, זה במות של פורגלן. נגיד מזרח בסלמר פטיפן, אין דה... זך מוסיגוון צבי שן רב לזר מתרבי הישיה, רב לזר תרגבול שטל נזך, אז קורבן אושום, זאת אומרת מן, מחן שלא לשמו, את איזה נגנצם פוסיל, אז זה ביבה קורבן חטוס. זאת אומרת, רבי הישיה גיטנת, קורבן חטוס זה עשה מר ארפים קורבן אושום. מבעל דס קורבן חטוס, דה בליט וופמן אוף דה אויברשטה חייליק פין דה מזבייח. לימא זדם אושום וופמן אוף דה נידריג חייליק פין דה מזבייח. אז זאת אומרת גבול טנא. פריג די גמור, דס דיינצי גזח ודס גטרוף מבוסמר ארב קורבן חטוס וקורבן אושום. יכול לתרף מה גנצה ליסטר, הגנצה רשימה פין זכן, דס קורבן חטוס יזמר ארב פין קורבן אושום. דרשת זך. מתגלן בדברייסה. אומר לרבי הישיע, לוי, מכן זכישת, אוסלן הנקור מאושם פי קורם חטוס, ואלים אומרתו בחטוס, הדוסיז מעקב, תומר סגוון שלא לשמוע סיפוסיל, שקיין דומו למעלו, מבוב דבליט, בדאויבר שלך לקנה מזבח. פרק די גמור, ולאי מלאי, מכן טנן, רבי הישיע צירה בלזר, לוי, אם אומרתו בחטוס, שכן נכנס דומו לפני ולפנים.
מקום חטוס, סידו גביסן לקורבונס דורט, ווס מילג תסרן, הנה ואני גדי קודש הקודושים. זה בפין יום כיפר למושה. מילג תסרן עם קודש הקודושים. כן, ברנגן עזר דיגמי בקורב מושם, שתו כאן שים קורב אושום, ווס מילג תרן עם קודש הקודושים. זה עבד קורב חטוס, איזמר ארפ עם קורב אושום. טוב, פריק תסוב דגימור עיניים. מי זה שתחוס לנן אושום פין א' חטוס? וכן נחוס לנן קורב אושום פין גביסן לחטוס. אז זה ויחטוס חיצוינו, סתם הפושת הקורם חטוס, יש כאן אקסטרה קורם חטו, אלה נורמל לקורבונס חטוס, וסדוס גאית נשתרן ללווייניקין קודש הקודושים, תומות מגישוכן שלא לשמוע את לסוחת פוסיל, וזה בזו יוחד קורם מושו, דוזו קצדו, חטוס הוא חיצוינו, סקו אמרינן, ונזום נשגירת תוף חטוס הפנימיוס, מות גבולת לנן אושום פי חטוס חיצוינוס, פרק דגמור סדו נוח החימרה בקורם חטוס עושה נשתו בקורם מושום, שאם נכנס דומו לפנים, פסילו. תומר לייק נרן, בליט, פין הקורם חטוס. אינה וייניג, אין דהי חול, ואת פוסיל, דיגנצי קורם חטוס. ואם מסדם קורם מושום, תומר תנרן לייק דבליט, אינה וייניג, אין דהי חול, אפילו סיפיית נשתוס, ובסברת נשפוסיל מדם. זה יתמר זבוסי מרחומיר, קורם חטוס. פריק תסוב דגימורה, איסלי לרבי אליעזר, אף הוא אושום. רב אליעזר, אל תזוך את קורבן אושום, מודי חימרה, תומר לייק נסרן, אינה וייניג, אין דהי חול, ורטוס פוסיל. איזה בזוי, דסוך את הזל בחימרה הזוי וקורם חטוס. פרק דגימור שכן מחפרס על חייבי קריסיס. קורם חטוס, זה עושה חמר ארפין קורם מושום. ויבלד, עשי כן, אוסרה נגנזה מן, שוסות גזינדיק, תופזה אביירה, וסתומס ולגוון במייזליט, ולתרגוון חייב קורס. למסדם מושום, נשתוק אנשים, פלץ הזה אושום מחטרן, עזה ארבה אביירה, תומס ודימן במייזית ותמיגוון מחייב קורס. זה בזה לסווייניגר פריחטוס. אלא אפשר בדיים תומרת מגיטרחת שלא לשמוע את הסניג'ם פוסיל. זה גדיגמור, מחטוס זה שמי עשה קול. סידוע איינף נקרבונס חטואויס, ווסייס שמי עשה קול. איינה קים צזן חבר, זוגתם קים זי מייד פמירה איידס. פסיידיני מומיינס. זוגתם מחווה את נשפדיר כאן איידס. שוור זך פמיר, איכלת דיווייס תיו, שוור זך הדיווייס נישט, אותו זרגי שוור, ישפטו יותר את עוד גזוק, את אותה כיוגיביסט. דמו תחבר ברנגן הקורם חטוס, שמי עשה קול. איזה די קורם חטוס, נשתו נמקנשים צד קורס. אני שמחה פרופה פסג אקסטרי קורס. איזה בזוי, אוהב די קורם חטוס, תומר שכנוס שלו לשמוע, אידס פוסיל, אוכת קורבן נושום, דו זן, פוסיל. זה כדיגמורה, שכן תהינו ארבע מתונויס. סדו נוחה ארבע זך בקורם חטוס, ושנשתו בקורבן נושום. ועל קורם חטוס דף מן לייגן דבליט, הדעה לפיר זאת מפין דה מזבח, צופן, דורם, מזרח מערב, לימס דהם, קורבן, רושום, גניק צווי מתונס שאין ארבע, מקרן מזרוחס צפויניס גיסטר, בדה זאדורט, בדה אקטיבישן מזרוחס צפויניס, אינוכת בדה קרן מערוביס דרוימיס, נשמר פין דהם. איזה, זה את מפין דהם, אז קורם חטוס איזמר ארפין קורם מושום, וגדם תום השך מן קורם חטוס שלא לשמו איז פוסיל, אבל קורבן רושום, איזה שענס וזן פוסיל, תום הסזן שלא לשמו. אין פסק גמור, רבי ישמעאל דומר, כל הדומים תהינן ארבע מתונויס. רב אליעזר וטלטנר, זה ורבי שמואל וסרלט, אז אוכת אושום, אז הביאה לקורבונס, דף מלאגן דבליט, אין דאה לפיר זאת מפיני מזבח. אז בזה נשתו די חימרה, בחטוס מרווה ויבאה אושום. פסק דגמור, קורם חטוס, סך ארבר, שקיין תהינו על ארבע קרונויס. אולו לכבש, איפונו לסויבה, ובולו לקרן מזרוחיס צפויניס, צפויניס מערוביס, מערוביס דרוימיס. אברהם, דה לפיר זאת מפין המזבח, דף רדך מחן זריק הסדם בקורם חטוס. אם עזדם בקורם אושום, אפילו אתה ממדף לייגן דבליט בדה לפיר זאתן, דף רניש לייג בדה לפיר אקן. דף נשתרי ברגיין, אין יהי דה אק פין המזבח, אין לייגן דבליט. זה גניג אז רשתה איתן צווי אקן, אין אק פין מזרוחיס צפויניס, אין אק פין מערוביס דרוימיס, אין הלייקט אוכת. אין צופן זאת, אוכת אין מזרח זאת, אוכת אין דורם זאת, אין אוכת אין מערב זאת, אין פרטיק. הדף נשתרי ברגיים בדעה לפיר זאתן. אבל זה בוסיל מר ארב חטוס, אפשר בהקדם, אתה מושיג בן שלא לשמוע את הספוסיל. ובקורב מושום, איזמר גרינג, אפשר דות, נתזן כושר. זה דגמור שוין. מדי מוסטים באמס גבינן. רק כדי שזה הכי מרסדו בחטוס, אז נשתו באושום. או בזוג דגמור, את איזה איינציג הזך ודיאוס, סדו נוח זך מוסדו בחטוס, אז נשתו באושום. עוד נורגידים, אין דיגמם מסתומה, זו זוג תרדו.
איזה תמיך, מותי ויזוג, ארות גנימן דה אלה חימרס וסידו בחטוס, ארותה כגנימן, נורא אין דיגמה, מוסי סידוג, אלה חימרס, הוא איקה אצבע, דה אינציגה קורבן, מוס מטינקט אן דה פינגר, אין דה מזרייק, אין שפטר שמירצמן אוף דה מזבייח, דה סי קורבן חטוס, אנדרי קורבונס הזה ואו שום, איזה נפן דה מזרייק, מגיס דה בליט אוף דה מזבייח, עם פארטיג, מדף נשת שמיר מדה פינגר, איזה אין חימר בך קורבן חטוס, זיכס נוח אינץ, הוא איקה קרן, סידוף דה מזבייח, פרסי קן דה בילד, זה נשתו אין דרוס קנישט, סידו דה אותן, סטרקווין דה מזבייח, אין אוי וניגוון הזה חפיר, פרקנטיק תה, קליין פרקנטיק חלוקים הזה, פיר קוביות הזה, דוס מיינט קרן, סיגוון אוף דה מזבייח, נוכחים רבו שיחו בקורם חטוס וסנשתו באנדרי קורבונס, הוא איקה חידו, אז מדף נמן שמירן פין דה בליט, מות גטינקן דה בליט, דה אנט בדה בליט, דה פינגר בדה בליט, עוד מגשמירת אוף דה קרן, מות גשמירת אוף דה חידו פין דה מזבייח, ממש, עוד מגדף נמן אין שמירן, ביזמן סי אנדיקצר דה בליט פין דה פינגר, דה סי נו בקורם חטוס, נשבע אנדרי קורבונס, וזה דו נוכחים אלו, חד מטרייט לסתמה נוקט. גנימן לפסד דיגמה, פין נוח נוח חימרס וסרות גאט, או בעוד גנימן אין פין דה חימרס, כדי צזלוג נעס קורבן חטוס איזמר ארפ פין קורבן אושו מזווינגדם. אוי בקורבן חטוס, איז, תומת עוד מזגיטין שלא לשמוע איז פוסיל, סזוגת אלצנית הזוכת בקורבן אושו, תומת מזגיטין שלא לשמוע זאזם פוסיל, מבלדס איז גרינגר פין קורבן חטוס. הוא אמר מר, תגדם בדה ברייסה, הוא אמר לרבי אישי אלוי, אם הוא מרתו, יש כאן גויס החילי כבוסי פינגלר גוונדות נדין דבורם אבל הכל פונים מות גזיין אז רב לזר גייט נתזה גנג אז רביל זוגן אז הוא שום דו זן הזה ויקור מחטוס פרק דגימור פבוס טקה זה מניזון אוכת אז קורם הוא שום זה ממכן ואופן דה בליט אוף דה אויבר שטחלי כפין דה מזבייח אז אוהב בקור מחטוס בקור הוא שום זה למנוכת ואופן דה בליט אוף דה אויבר שטחלי כפין דה מזבייח אז אוהב בקור מחטוס פרק דגימור הוא אמר לרבי ישיע, לא עם אמרס, לימה אלי, רבי אליעזר, הוא שומנה מדומה למעלו, זה לא תקי זוג, אוכת אוף הוא שומנה, זה לא אופן דה בליט, אוף דה אויבר שטחה לפני מזבח, אין צדיק עם מורה, אומר רבייה, הוא שום, דומה למעלו, למוציס אמרס, מכן אין זוג נזה זך, אז זה לא אופן דה בליט, פין דה הוא שום, אוף דה אויבר שטחה לפני מזבח, כלבו חוימר, מי אוילו, אוילו, הוא ססך מר הער בקורם, מפברנטוס אינגנצנוב דה מזבח, איז, ואופן יש דבליט אוף דה אויבר שטחלי, כי זווה דניש בקור מושום, אימה אוילו שאיקוליל, דומה למעטו, אושום שאין איקוליל, לא איקול שקיין. זוג דגמור, בסדר, אוילו עבירות הכילה, ואושום איזמר ארב פינדהם, ועל קורבן אושום איזמה משמחפר, אוף הווירוס, המן שאת גזינדיק, קור אוילו נשמחפר, איזה סמר גרינק, אפשר להקדם, ואופן דבליט פין אוילו, אין דה אינטר שטחלי פינדה מזבאיה. מה לא אוילו, שכננו מחפרס, דגמור, אחד תסו אוף תריחיח. קורם חטוס וסמברינג פין הפייגל, ודוס איז אוכת, הזאפוס עם החפר, סמך טריין אוף הזאפוס מות גזינדיק, אין פור דה בליט ואופמן אין דה אינטר שטחה לפני מזבייח, דה סטיפין דהם, אז ניש דה סוס איז סיקים תפציריין מחנו אופה הווירה, דה סיז זוג, זה מדף ואופן דה בליט, אוף דה אובר שטחה לפני מזבייח. זוג דגמורה, מה לחטוס הוא אוף שכן אינו מין זבח, משכת נשכן פייגל, בדיבס מיגדוש ממות גנימן, הקורם הפייגלות מגימח פדה מליקה, מותרנג השטקט, the nagel in the alts in the off ja sollte man ergeschochten das nicht ganz selber wegen dem ich schon auf mir nicht der blit auf der beste halik von dem ist bei viele sie kommt auf zum haperson aber leim as dem ko banu schon was mich echt jo sie kommt auf zum haperson ich schon auf der blit bei der beste halik von dem ist bei gemur oilu tkhiach kom oilu mach mir nicht kan melike in fort warf mir nicht der blit von dem inter auf dem ist bei ist lo rei ze kri ze velo rei ze kri ze צאי באוילו, אפילה סימר חומר, אז איזה קילו קוליל, פורד ואפמנס נשטוף די אוי חיכה לפני מזבח, אינסאי בחת הסוואף, אפילה סיקים תופצים מחפר זן, ואפמנס דה בליט אוף דה אוי ברשתך לפני מזבח, זה יתמי הניש דוסיס גוירם, ניש דוסיס גוירם, צבא אופן אוף דה אוי ברשתך הליק, איזה בזו, יצא לשווה שבוין שאין קודושי קודושים, ודומן למטו, אף אני יובי אושום, שהיא קודש קודושים ודומה למטו, איזוכת בקור מושום, אפילו עשה קודש קודושים את מבואופן דה בליט בדה אינטר שטחה לפני מזבח עם נישט בדה אויבר שטחה לפני מזבח. הוא מעלה רובי מפרזיקי לרב אשי וליפרו יחמל הצד השווי שבוען שכנען לא אין קיצווה. סי קורם
אחת עשו אוף, אינסי קור מוילה, כן סקויפן דה קור מטוויפל גל דיוויס, שטופסה אקסטר סכים וסמדף עובדים ארוס גיבים. גיבים אז דם בקור מושם דף זן שתי כסף, כזה בזוי, סמר ארב, אפשר ונגדם, את מנוח הדף מבוא אופן דה בליד, בדה אובר שתחי לי כפין דה מזבח. זה גלגמור, יהיה אותו מבושם שיש לי קיץ וצווי כסף, וזה בזוי, סמר ארב, אפשר את מדף מבוא אופן דה בליד, בדה אובר שתחי לי כפין דה מזבח. אלו לגמור אתה כבסגירך, אי ניתם את רב אליעזר, פבוס אתה כרב לזרות נשפו ביר תפילה, צזוג נזוך את קורם אושום, את מבוא אופן דה בליט אוף דה אופר שתחל יקפין דה מזבח, דה אומר קרו, הכהן המחטה אויסו, דגה בזריק הסדם פן קורם חטוס שטייט, דה קוהם בוס ורפט דה בליט אויסו, דווקא בקורם חטוס, דו זן אוף דה אופר שתחל יקפין דה מזבח, ניש באנדרי קורבונס, אויסו, דומו למעלו ואין דומו של אחר למעלו, דווקא בעיר, דווקא בקורם חטוס, ופמן דה בליט אויבן, איניש באנדרי קורבונס. ואת משוואפן דה בליט אויבן. אי אוכה פרק דגימור אחת אוסנה מניים ואויסו לשמו קשייר ושלא לשמו פסילו. הוא שר זבוכים, בין לשמון בין שלא לשמון קשיירים. ווסיגי בן דגנצה גידן כפין רב לזר, עוד גבול זוגן, אז זה ביקור מחטו, זאת אומרת מגישוכן שלא לשמוע את זם פוסיל, אוכת בקור מושם זו זם פוסיל בשלא לשמוע. דורתן שתה את אוכת אויסו, לגב ביקור מחטו, זה דו זן לשמוע. את מן זוג אוכת דורתן, אבל זה ביקור מחטו, זה דווקא לשמוע קשייר ושלא לשמוע פסילו, אבל בקור מושם, את ניש זן פסילו, ובלת שתה את נשת אויסו, אבל נור דורתן, נור בקור מחטו, ובלת שתה דורתן, נבואות אויסו, ידסממאית, נור חטוס את זם פוסל שלא לשמוע, נישת אנדרי קורבונס, נוכל נשקור מנושום, חבוס דורת מזוג טרבלזר יו, אז אפילס ישתה את אויסו, את זן קור מושום, שלא לשמוע פסילו. אז שדגמור את דורתן, אפילס ישתה את אויסו, במציאס, אז קור מפייסך, יש בפרש, תום אופן גישורתן שלא לשמוע את זם פוסל, יש את מאז אויסו, יש ניש דווקא. דוזוג דגמורה. האי אויסו לאו דווקא, דה אויסו ווסטט לגבי שלא לשמוע סיפוסיל, איזניש דווקא בקור מחטוס. דהו שייר פסח, אוכל בקור מפסח שלא לשמוע איספוסיל, נישתו בקור מחטוס. זה גמור אוכן, אמה לאו דווקא דו שייר אוי לסוף, אוכל לגבי זריק הסדם, זה איסי אסי לאו דווקא דה איסי שתה את אויסו, ועל אוי לסוף, אפילה איסי שתה את אויסו לגבי קור מחטוס בזריק הסדם, אוי לסוף ואף מן אוכל בדבר בשטחה לקפין דה מזבח. אין צדי גמור, בזווי חמי, אלו שער מידה, לגבי הזך מוסמישכת, הבאיימה, מוסמישכת, דורתן, נשתוק אנשים זך, מוסמיבופת, דבליט, בדרוב משתכה לקפין דמזבייך. ניסוס באויל הסוף, ואפן דבליט, בדרוב משתכה לקפין דמזבייך, ניסיז איינן פין מליקה, סינישת אינדלך בכלל. נות ממה, דגבי נור, אז הולך הזך, נפין שחיתה. ניסיז איין אסבר, פבוס, תקה, מכן יו, שטלן אז דייס ושטייט אויסו לגבי זריק הסדם עובד אובר שטחה לפני מזבח יש דווקא בחטוס איניש באנדר זכן נוחה הסבר פבוסטקה ועלו מנה רב לוזר ברבי שימייני רב לזר גאית הזה וידעס רב לוזר ברבי שימיין דאומר אי מוקם לחיד ואי מוקם לחיד דה פלץ ומי ווב דה בליט פין אוי לסווף איזה אין פלץ סי אחר דה חית הסיקרו ודה אובר שטחה לפני מזבח ובסניש ממש אוף דה קרן עובר על כל פונים חטוס, ורפמן אוף דה קרן ממש פין דה מזבח, איז ונגדם, איז אינגנצן אנדרי פלץ, איז אבימי ווב דה בליט פין קורבן חטוס, ווב נשקם בליט פין גנשים אנדרי קורבן, איז אוכת ניש קורבן אושום. יוד, תניה, דומים התחתונים, דה בליט פין דה קורבונס וסמיבוב דה בליט אוף דה אינטר שטחה לפין דה מזבח, ניתונים מחית הסיקרי למטו, מבוב תוזורטן אוף דה חית הסיקרו, סגוון הזרויטה שטריק, הזרויטה גרטל הריברגן עם אינדגנצה מזבח, אין סוטוס ציטה, אל צבי שני אינטר שטה חייליק מדי אויבר שטה חייליק, אין רוב קורבונס, עוד מגיבה אופן דה בליט, בדי אינטר שטה חייליק פין דה מזבח, אינטר דחית הסיקרו, דה רויט פודם. עובר, הוא עליונים, דה בליט וסמוד גיבה אופן בדי אויבר שטה חייליק פין דה מזבח, מחית הסיקרו ולמעלו, דה סמוד גיבה אופן בדי אויבר שטה חייליק פין דה רויט פודם. עובר סנשכן חיליק, חטוס, עודר, אויל הסלוף, ביידת מנקנט וורפן, אופיין הפלץ נשכה לקפינק לחווי. אומר רב לזר הרלת, זה בדצווי תדעי. רב לוזו, אומר רב לוזו ברבי שמעון, באמת דבורם אמירים באויל הסווף. דווקא די קור מויל הסווף, נשגוון כאן חיליק תקה, אביות מנקנט וורפן דה בלי, די קרסי זוזן, איך די חיטה סיקרו. עובר בחטוס, אבול בחטוס, בהיימו, אי עצמו, אי נאסס, אלו, על גיפה של קרן. מודגימיסט וורפן דה בלי, דווקא אוף דה קרן ממש, אוף דה פרקנטיקר חלוקים וסגיוויין, בדי אויבר שטחה לפי דה מזבח, נור דורטון מי יקנט, מחן דה זריק הסדם, פניקור מחטוס. אינתה כדי ששתת אינטוירה אויסו, בקור מחטוס,
אז נור קורם חטוס אליינס, כן ממחן זריק הסדם ביין לקרן, אובר בשקנשים אנדרי קורם ממחן נשכן זריק כדורטן, וגם עוד רב לזר נשפרביר תפיל לצזורן, אז אוכל קורם אושום זה ממחן זריק הסדם, אוף דה קרן, אבל דורטן נשתה את האקסטרוורט אויסו, מות נשמרה וגם נשכן אנדרי זך, מזולאי גדורטן דה בליט, ואתה זריק הסדם. זינגדם, גבים פיים פושט, אז אוכל קורם אושום, נשמחן דה זריק הסדם דורט. לימא סדמה שלא ילשמו, את יואלטן רב לזר, אז ויבל לסדו האקש כחטוס כאושום, אז קורם חטוס הזה זוי ואושום, אז זאת אומרת, אז זוי בקורם חטוס, זאת אומרת, מגיש אוכל שלא ילשמו את איזן פוסיל, זה בלוח אוכל בקורם אושום, זאת אומרת, מגיש אוכל שלא ילשמו, ואת איזן אינגנצן פוסיל.